לבן אדם, או לציבור, או להתערב בכל דבר, כך שבצורה, כך שזה לא סותר את חוקי הטבע, אז זה על ידי האקראיות. אני תמיד נותן את הדוגמה המפורסמת, שלמשל אחד שניצל מתאונת דרכים, היה תאונת דרכים משהו איום ונורא, רכב בכלל טוטלוס כמו שאומרים, והבן אדם יוצא ללא פגע. אז הבן אדם אומר, קרה לי נס, ממש כולם מתים פה ואני יצאתי ללא פגע. ואני כסטטיסטיקאי, אני חבר בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אז אני אומר לו, חביבי, שום נס ושום בטיח. בתאונה כזאת, 95% של האנשים נהרגים, ו5% מהאנשים יוצאים ללא פגע. אתה היית בתוך 5%, גמרנו, זה לא נס, זה מתאים לסטטיסטיקות שלי והכל. מי צודק? שנינו צודקים, ב100%, לא בערך. שנינו צודקים באמת. הוא צודק, קרה לו נס, זאת אומרת שקיבל משהו, הוא צריך עכשיו לפשש במעשיו. בוודאי. זה דבר חשוב, ובוודאי קיבל איזשהו מסר, הוא צריך לעשות את שלו, זה בטוח. ואני, כלומר, אני בצד השני כסטטיסטיקאי, אני גם כן צודק ב100%. יש אחוז שנפגע, אחוז שלא נפגע, ובסופו של דבר זה מתאים לסטטיסטיקה. לטווח ארוך יש תוחלת, יש שונות, יש סטיית תקן, והכל מסתדר. ולכן אלו ואלו, כלומר, זה לא דברים שהם סותרים. נס לבן אדם, זה לא אומר נס לציבור או למישהו אחר. ולכן שני הדברים האלה קיימים, וזה בעצם מאפשר כביכול לקדוש ברוך הוא להתערב בעולם בצורה סמויה, בצורה בהרמוניה עם חוקי הטבע שהוא ברא, ושכמובן שהוא לא רוצה לסתור. עכשיו, בתורת ההסתברות צריך לזכור תמיד שיש הסתברות אפריורית, בעברית אומרים לכתחילה, והסתברות אפוסטריורית, למפרע. וזה גורם להרבה שגיאות. לפעמים בן אדם בא אליי, אומר, הנה, אני זכיתי במפעל הפיס, אז קיבלתי את המספר בדיוק, תעודת, אני יודע מה, את התאריך לידה שלי, מה היה הסתברות לזה? אז אני אומר לה, חביבי, אחרי שזכית, הסתברות זה 100%. אמר לו, זכית. אם היית שואל אותי לפני, אז הייתי אומר לך, זה 1 לחלק למספר הכרטיסים שיש. אבל עכשיו שזכית, זכית. כלומר, בסופו של דבר, כל מספר יכול להתקבל באותה הסתברות. גם המספר 1111111 יתקבל כמו מספר 1234. כל מספר, ואחרי שזה מתקבל, אז גמרנו, זה הסתברות ב100%. אז לכן צריך קצת להיזהר בעניין. אפריורית, כלומר, אם בן אדם שואל אותי לפני שהוא קונה כרטיס מפעל הפיס, מה הסיכוי שלו לזכות, אז ההסתברות היא באמת מספר מאוד קטן. אבל אחרי שהוא זכה, גמרנו, הוא זכה, כן? אבל, ולכן יש פה שני הדברים האלה. יש עוד מושג בהסתברות שהוא מאוד חשוב, זה מושג האי-תלות, או אי-הזיכרון. כלומר, דוגמה, אם אני זורק מטבע, נגיד, הוגן, סימטרי, אז שני הצדדים מתקבלים באותה הסתברות, ולכן חצי-חצי. כלומר, גם פניו וגם גב המטבע, שניהם מתקבלים באותה הסתברות. אחרי שזרקתי את המטבע הרבה פעמים וקרה מה שקרה, נגיד קרה שכל פעם המטבע נפל על פניו, אני שואל מה ההסתברות שהמטבע ייפול עוד פעם על פניו, התשובה היא אותו דבר, נשאר אותו דבר חצי, כי למטבע אין זיכרון. או במילים אחרות, כל זריקה בלתי תלויה מהזריקות הקודמות. זה שקיבלתי הרבה פעמים תוצאות מסוימות, מה שנקרא מחרוזת, סטרינג, של איזושהי, של משהו, זה לא אומר שום דבר, כי יש אי תלות בין הדברים. זה דוגמה פשוטה. מצד שני, יש משפט מתמטי, שאפשר להוכיח אותו בצורה מדויקת, שנקרא משפט חוק המספרים הגדולים. חוק המספרים הגדולים אומר דבר שלכאורה סותר את מה שאמרתי קודם. הוא אומר ש... ואני מיד מביא את זה כדוגמה, אני לא מנסח את המשפט המתמטי, זה קצת מסובך. המשפט אומר שאם אני זורק את המטבע 1,000 פעמים, או אם אני זורק 1,000 מטבעות פעם אחת, זה אותו דבר. בהנחה שוב שהמטבעות הן מטבעות סימטריים, הוגנים, אז בממוצע יהיה לי קרוב ל-500 תוצאות פנים ו-500 תוצאות גב. כלומר ששני התוצאות יתקבלו, שהתוצאות תתקבלנה באותה, פחות או יותר באותה שכיחות. במילים אחרות, חוק המספרים הגדולים טוען שככל שאני חוזר על תוצאות, אני חוזר על
אני עושה עוד ניסוי ועוד ניסוי, יש התכנסות למשהו דטרמיניסטי, קבוע. כלומר שהשכיחות, כלומר מספר ההצלחות או מספר התוצאות הרצויות לחלק למספר הזריקות הכללי, הוא בעצם מתכנס למשהו דטרמיניסטי לתוחלת בעצם. וזה לכאורה, זה קצת מוזר, מפני שאם באמת אמרנו לפני שתי דקות שיש אי תלות, שהמטבע לא זוכר שום דבר, אז איך זה שאחרי הרבה זמן הדבר הזה חוזר? וזו עובדה, זה ככה, זה שגם כן בשביל בילודה, כן, בנים, בנות, אז אנחנו יודעים בערך, כן, זה לא בדיוק 50%, 50%, אבל בערך זה מה שיש, למרות שכל פעם התוצאה להוליד בן או בת היא אותה הסתברות, בסופו של דבר, אם יש כבר הרבה, אז הדבר הזה משתווה, ואני יכול לתת לכם הרבה דוגמאות אישיות לעניין הזה, שבאמת יש השתוות כשעוברים את ה-40 או את ה-50, אז נכדים למשל, אז רואים שיש פחות או יותר אותו דבר בין נכדים לנכדות או משהו כזה, ותוצאה בדוקה. אז לכאורה הדברים האלה הם סותרים, אבל כמובן שאין בזה סתירה, מפני שיש משהו של האפריורי, יש לפני שבודקים, כל פעם יש אפשרות כזאת או אחרת, ואחר כך יש התוצאה הכללית. והדבר הזה כבר פותר במובן מסוים את השאלה הראשונה ששאלתי לגבי הבחירה החופשית. לגבי כל בן אדם, הוא כביכול מטבע, בדוגמה, זה לא אותו דבר, בן אדם הוא לא מטבע, אבל כאילו בשביל הדוגמה, כל בן אדם יש לו בכל רגע בחירה חופשית לבחור בין טוב לרע, בין חיים למוות, בין א' לב'. אבל זה לגבי הבן אדם הפרטי. אבל ככלל, ברגע שאנחנו מסתכלים על האוכלוסייה, על אוכלוסייה גדולה, על אומה, אז האקראיות הזאת, הבחירה החופשית הזאת, היא לאט לאט נעלמת. ויש כיוון בהיסטוריה, יש כיוון בעולם. הקדוש ברוך הוא מכוון, וזה עניין של מה שנקרא של חוק המספרים הגדולים. ועכשיו אנחנו יכולים לעבור לעניין של סטטיסטיקה. מה עושים בסטטיסטיקה? בסטטיסטיקה יש בעצם שני סוגים של סטטיסטיקות. יש סטטיסטיקה תיאורית שמתארת את הדברים, לא נדבר על זה, ויש סטטיסטיקה שעוסקת במה שנקרא מבחן השערות, או בדיקת השערות, שיש איזושהי השערה, ובודקים האם השערה הזאת היא נכונה או לא נכונה. עכשיו, כאשר מתעסקים במבחן השערות או בדיקת השערות, אז תמיד יש מושג נוסף שחייבים להתחשב בו, והוא הנקרא רמת מובהקות. מה זה רמת מובהקות? זה עד כמה אני בטוח שאני צודק או לא צודק. להיות בטוח ב-100% אי אפשר, כי כבר אמרתי לכם בהתחלה שהכל אקראי, אין בכלל שום דבר שהוא ניתן לחיזוי באופן בטוח. אפילו שהדבר הפשוט ביותר שמחר תזרח השמש, גם כן אולי כן אולי לא. אומנם השמש זרחה כבר הרבה זמן, אנחנו יודעים את זה כבר אלפי שנים, אבל הכל בעצם אקראי. פה אני קצת מגזים בכוונה, אבל יש אקראיות בכל דבר. ולכן גם סטטיסטיקה, כשהסטטיסטיקה עוסקת בבדיקת השערות, אז גם כן יש תמיד צורך ברמת מובהקות, עד כמה התוצאה שאני נותן כסטטיסטיקאי, עד כמה היא בטוחה או לא, יש רמת מובהקות. הרמת מובהקות הרגילה שמשתמשים בה היא 95%. זה לא משהו הלכה למשה מסיני, אלא כך נהוג, אבל אם זה דברים שהם תלויים בדיני נפשות, אז לוקחים 99% או אפילו יותר. אם זה דברים שהם לא כל כך חשוב, הם מסתפקים ב-90%. בגדול, אבל לוקחים 95%, זה רמת מובהקות רגילה. אז מה אנחנו עושים? יש בסטטיסטיקה, יש אוסף של נתונים, ויש השערה מסוימת. ואנחנו בודקים מבחינה הסתברותית מה ההסתברות שההשערה הזאת שקורית או לא קורית, תכף נראה דוגמה כדי להעביר את הדברים, ואם הדבר הזה הוא יותר קטן מ-5%, כלומר המשלים של 95%, אז אנחנו דוחים או מקבלים את ההשערה בהתאם. זה בגדול מה שאנחנו עושים בסטטיסטיקה.
לפני שאנחנו נעבור לדוגמה וגם נדבר קצת על החזקה, רציתי להביא דוגמה של חז"ל. אז יש דוגמה מאוד מעניינת, כתוב בתורה לגבי סיירי יום הכיפורים שלוקחים גורלות, שכדי לבחור את שני הסיירים ביום הכהן הגדול, כדי לבחור את איזה סעיר לשם ואיזה סעיר לעזאזל, אז כתוב בתורה את המילה גורל, זה פעם ראשונה שכתוב גורל בתורה, כתוב בפסוק, ונתן אהרון על שני הסעירים גורלות, גורל אחד לשם וגורל אחד לעזאזל. עכשיו, איך היה תהליך ההגרלה? אז זה מאוד פשוט, מסבירים את זה בגמרא במסכת יומא. היה קלפי כזאת, ובפנים היו שני פתקים. על פתק אחד היה כתוב לשם, על פתק השני היה כתוב לעזאזל. והיה הכהן הגדול, היו שני שעירים, אחד מימינו ואחד משמאלו, שהיו מאוד דומים והכל, והכהן הגדול היה מכניס את שתי ידיו, בתוך הקלפי, ומוציא את הפתקים, ושם על ראש השעיר, לשם, לעזאזל או להפך. ככה היה. וזה היה מאוד חשוב, ההגרלה הזאת. כל כך חשוב, שהגמרא אומרת, וכך נפסק להלכה על ידי הרמב״ם, שאם כהן הגדול בחר את שני השעירים לא על ידי הגרלה, אלא על ידי אסלאם, אתה תהיה לעזאזל, אתה תהיה לשם. גבירותיי ורבותיי, כל עבודת יום הכיפורים בטלה ומבוטלת. צריך לתת את הכל מחדש, זה לא היה פשוט. כלומר, זה מעכב, ככה הגמרא אומרת, כך נפסק ברמב״ם. הגורל הוא מאוד חשוב, זה מעכב, לא ניכנס למה זה כל כך חשוב, זה נושא אחר, אבל זה מראה לכם עד כמה הדבר הזה הוא חשוב, וזה מראה עד כמה אנחנו הבני אדם, אין לנו שליטה בעתיד. ההגרלה מונעת מאיתנו שליטה מוחלטת בעתיד, זה אחת המטרות של ההגרלה. בכל אופן, הגמרא מספרת שבזמן שמעון הצדיק, ששמעון הצדיק היה כהן גדול, וידוע שמצב עם ישראל היה מאוד טוב, במשך 40 שנים ברציפות, יצא כל פעם גורל לשם בצד ימין. כל פעם גורל לשם בצד ימין, משהו מעניין. וזה הגמרא מספרת, בסרט יומא דף למדת. ואחר כך לא היה, היה כל מקריות כזאת, כמו שכתוב בפרשה. בקרי ככה, הכל מקרי, ו-40 שנים האחרונות, לפני החורבן, ששם כידוע מצב עם ישראל היה לא טוב, על הפנים, כמו שאומרים היום, אז תמיד יצא בצד שמאל, גורל לשם תמיד יצא בצד שמאל, כן? אז זה כאילו שאתם לוקחים מטבע, זורקים אותו, ו-40 פעמים ברציפות הוא יוצא באותו צד. אז כמובן שלדבר הזה, אפוסטריורי למפרע, זה הסתברות אחת, זה קרה, אין מה לעשות. אבל אפריורי, כלומר, אם לפני שעושים את זה, אתם שואלים מה הסיכוי שאני זורק מטבע ויצא לי 40 פעמים באותו צד, אז זה סיכוי מאוד מאוד קטן, כן? זה 1:2 בחזקת 40, זה בערך 1:10 עם 12 אפסים, אפילו קצת יותר מזה. כלומר, זה מספר מאוד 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 קטן. ובכל זאת זה קרה. ומה שמעניין הוא שחז"ל מספרים את זה ומבינים מזה שזה היה כאין מסר לעם ישראל כדי להגיד לו, להראות לו איך הייתה ההתנהגות שלו, למה יצא ככה ולמה יצא ככה. וכדי לתת את התחושה כמה התוצאה הזאת היא קטנה, אז עשיתי חישוב קטן של תוחלת. כלומר, בממוצע, בוא נגיד שעושים את הניסוי הזה, כמה פעמים בממוצע לעשות את הניסוי הזה כדי לקבל את המחוזת הזאת של 40 פעמים ברציפות אותה תוצאה. אז התשובה היא כזאת, ונתתי את זה לא במספרים אלא יותר בתחושה. אם למשל, בוא נניח שכל יום היה יום כיפור. כן, זה קצת קשה לכהן גדול, אבל נגיד שכל יום היה יום כיפור, ונגיד שכהן הגדול היה עושה את הניסוי הזה, כלומר את הכנסת הידיים בקלפי וזה, 1,000 פעמים ביום. אפשר 1,000 פעמים ביום לעשות את זה. אז בממוצע, כמה זמן הוא יצטרך כדי לקבל את המחוזת הזאת של 40 פעמים אותו דבר? התשובה היא 3 מיליון שנים. 3 מיליון שנים זה בממוצע, כמה יכול להיות לפני, סליחה, יכול להיות אחרי, זה חישוב של תוחלת. השונות הרבה יותר גדולה כמובן, אבל זה חישוב של תוחלת. אז זה נותן קצת תחושה של הדברים, וחז"ל הסיקו מזה
הסיקו מזה מסקנות כמו שאני אמרתי. וזה בעצם, בשבילי זה מראה שחזל קצת הבינו במה זה מבחן סטטיסטי, מפני שכמובן שאם עושים מבחן סטטיסטי לדבר הזה מלכתחילה, אז כמובן שדוחים את ההשערה שהכל היה במקרה והכל, אלא אומרים שיש איזה משהו אחר, גם אם לא ברור בדוגמה, אבל מבחינה סטטיסטית כמובן שיש לזה משמעות. ועכשיו בדקות האחרונות שנותרו לי, אז אני רוצה לדבר טיפה על חזקה. חזקה, מה זה חזקה? עוד מעט הרב שבתאי פה יספר לנו על הרבה דוגמאות של חזקה. אם קורה משהו שלוש פעמים ברציפות, קורה איזשהו אירוע, אירוע יחסית נדיר, שלוש פעמים ברציפות, ואז אומרים זה חזקה. מה זה חזקה? זאת אומרת שזה יקרה עוד פעם, כאילו. עכשיו, אם אנחנו יודעים סיבה מיוחדת, אז שם אין בכלל בעיה, אבל מה קורה אם אנחנו לא יודעים שום דבר? אז אם אין השערה סטטיסטית, אז אי אפשר לעשות בדיקה סטטיסטית. אפשר לעשות מבחן סטטיסטי רק אם יש לנו השערה. למשל, אם מדובר על ילדים, על תינוקות שנולדים עם איזשהי גן מסוים, אני יודע מה, ג'ינג'י למשל, כן? כלומר, בוא נגיד שההסתברות היא עשירית. כן? ולמשפחה מסוימת שלושה ילדים נולדו ושלושתם ג'ינג'ים. ושואלים מה ההסתברות שהילד הבא, התינוק הבא יהיה גם ג'ינג'י. אז אם זה סתם ברחוב, עשירית, ככה זה הסיכוי. אבל אם יש סיבה מיוחדת לחשוב אחרת, למשל משפחה, מקום, סיבות אחרות, אקלימיות, לא חשוב, כן, כל מיני סיבות, אז באמת אפשר לעשות מבחן סטטיסטי. אז איך עושים את המבחן סטטיסטי? אז אם באמת יש לנו תוצאה שלוש פעמים ברציפות, ואם התוצאה הזאת, אנחנו מניחים שזה הסתברות איזשהו מספר, נגיד עשירית, אם עושים את זה שלוש פעמים ברציפות, ובהנחה שיש אי-תלות מוחלטת, אז בודקים כמה זה שלוש עשירית בשלישית, אלפית, ואם זה קטן מ5%, במקרה זה קטן כמובן מ5%, אז באמת דוחים את ההשערה שזה כאילו מקרי לחלוטין, ואומרים שכנראה שיש סיבה אחרת, סיבה גנטית אצל המשפחה או משהו כזה. אבל אם למשל מדובר, אם אין השערה, אז אי אפשר לעשות את זה, כי זה לא נחשב אפריורי, אלא רק אלא הפוסטריורי. כלומר, אם למשל אני קם בבוקר, יוצא החוצה, ופוגש שלושה אנשים הראשונים שאני פוגש הם ג'ינג'ים. האם, מה ההסתברות שהבא יהיה ג'ינג'י גם כן? פה אין שום דבר. למה אין שום דבר? כי אני לא יכול לבנות השערה סטטיסטית. אני לא יכול להגיד, אולי היום כל האנשים נהפכו לג'ינג'ים, לא יודע מה. כן? אז שמה זה ששלושה אנשים הראשונים שפגשתי אותם הם ג'ינג'ים, זה לא אומר שום דבר לגבי הבן אדם הבא. כלומר, כל פעם, זה מה שצריך להבין טוב, בבדיקה, בהשערה סטטיסטית, אנחנו צריכים איזושהי, מה שנקרא בלשון הלכתית סברה, כלומר, השערה. אנחנו צריכים לדעת האם יש סיבה מיוחדת, ורק אחר כך אנחנו יכולים לבחון את ההשערה הזאת, כן או לא. ללא סיבה מיוחדת, אז אנחנו לא יכולים בכלל לעשות את ההשערה הסטטיסטית, ונשארת אותה הסתברות, כמו שהיה קודם. וזה בעצם שוב מחזיר אותנו לעניין, להבדל הדק בין הסתברות אפריורית לבין הסתברות אפוסטריורית, לכתחילה או למפרע. ובסטטיסטיקה, כאשר יש אפשרות לעשות מבחן סטטיסטי, אז אנחנו מניחים שזה כאילו הסתברות אפריורית. ככה אנחנו מניחים, ולכן אנחנו יכולים לבדוק את זה, ואז למשל בשביל מטבע, מטבע כמובן ששלוש תוצאות אותו דבר, כמובן שזה לא, זה לא מובהק, זה לא מגיע ל5%, כלומר, כי זה חצי בחזקת שלוש זה שמינית, ושמינית זה מספר גדול מדי. בשביל, אם אני רוצה לעשות משהו על מטבע בטענה שאותו מטבע הוא מזויף, זה היה פה רמאות או משהו כזה, אז אני צריך, אם אני רוצה רמת מובהקות של 95%, אז אני צריך לקבל לפחות 5 פעמים ברציפות אותה תוצאה של המטבע כדי לקבל כזה דבר, כי חצי בחזקת 5 זה פחות או יותר 5%.
זה פחות או יותר את זה של הסטטיסטיקה, ונראה לי שבאמת ההלכה בצורה סמויה היא משתמשת במושגים האלה של, של, של סטטיסטיקה בשביל חזקה, או גם כן בהלכות אחרות, גם כן בשביל הגרלות וכו'. אז לסיכום, כמו שאמרנו בהתחלה, הדרך שנראה לי, היחידה מאפשרת התערבות אלוקית במהלך ההיסטוריה של האנושות, זה בעצם האקראיות, כי היא מאפשרת השגחה עליונה באופן סמוי ומחוסה מבלי לפגוע בחוקי הטבע. ושוב, המאמין יראה בדברים האלה יד השם, והכופר יוכל להישאר בכפירה שלו ולא יהיה בעיה של, של בחירה חופשית. כן, עכשיו, ואז אני מסכם, אנחנו בכותרת של ההרצאה היה פסוק מקהלת, כן? מה שהיה הוא שיהיה. ואני מבין את הפסוק ככה, ולפעמים חושבים מה שהיה הוא שיהיה, שיש מחזוריות, שהכל חוזר אותו דבר, משעמם, הכל חוזר, הכל דטרמיניסטי, הכל פטליסטי, לא, בדיוק ההפך. מה זאת אומרת מה שהיה הוא שיהיה? זאת אומרת שמדובר פה על אקראיות, על כלומר לא על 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 תחזית, על תחזית לעתיד. כמו שבעבר לא הייתי מסוגל לתת תחזית לעתיד, כמו שבעבר לא הייתי מסוגל לדעת מה יהיה מזג האוויר בעוד שנה, מה יהיה התוצאה של ההגרלה, מה יהיה התוצאה של זריקת קובייה, מטבע, מחט או כל דבר, או הגנטיקה, כל דבר. אז גם כן הוא שיהיה גם כן האי אפשרות של, של, של חיזוי לטווח ארוך, האי אפשרות הזאת היא תישאר כל הזמן, וזה מראה בעצם על מוגבלות האדם. אדם אמנם הוא בצלם אלוקים, אבל במובן של תחזית, במובן של ידיעת העתיד, אנחנו מוגבלים. כמו שבעבר לא ידענו, גם בעתיד לא נדע, מפני שכל המערכות הן בעצם מערכות שאינן ניתנות לחיזוי. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור למרצבך ושוב לדוב הנדלר. רבים מכירים את השם פלורנס נייטינגל בתור אחות רחמנייה, מכירים קטעים קצת פחות מוכרים בביוגרפיה שלה. למעשה אבא שלה, מתמטיקאי, סטטיסטיקאי, גורם לה להתאהב גם כן בתחום הזה, והיא עצמה במסגרת המלחמה, מלחמת קרים, מתחילה לעשות מחקרים סטטיסטיים על הקשר שבין המצב ההיגייני לבין מצבם של הפצועים, ובזכות זאת היא הופכת, בזכות תרומתה, גם להיבט הסטטיסטי במלחמה, מלבד המיתוס האחות הרחמנייה שנקשר בשמה, היא הופכת להיות האישה הראשונה באגודה המלכותית לסטטיסטיקה, לימים גם היא הופכת להיות חברת כבוד באיגוד האמריקאי המקביל. ובהקשר אליה ישנו ציטוט מאוד מעניין שהיא אומרת: כדי להבין את מחשבותיו של האלוהים עלינו לדעת סטטיסטיקה, משום שזהו כלי המדידה של כוונותיו. יכול להיות שכשזה מתחבר לדברי פרופסור מרצבך על הגורלות להשם ולעזאזל, לגבי כוונותיו של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מודדים עד כמה הוא כועס עלינו ועד כמה הוא אוהב אותנו, ועל מנת להרחיב יותר את הדברים בקשר שבין סטטיסטיקה וחזקה וההיבט ההלכתי, אני רוצה להזמין את ראש בית המדרש במכון הגבוה לתורה, הרב שבתאי רפפורט, בבקשה. תודה רבה, משפחת פרידמן, נשיא האוניברסיטה. הערב מרגש אותי מאוד. ואני חושב רק על דוד, כאילו נמצא פה. אתה אמרת, פרופסור, כבד דעתם קאימנה, אחים בהספדאי דעתם קאימנה, ואני שומע אותו, אומר לי, תשמע, תדבר על דברים שאתה יודע, מה אתה צריך לדבר על דברים שאתה לא יודע? ואני אעשה את זה, אז אני אלמד סוגיה בגמרא, לא אדבר על מדע, אלא אדבר על סוגיה בגמרא, שנוגעת לעניין של הסטטיסטיקה, וקראתי לזה מתי מה שהיה הוא שיהיה, כלומר, מה ההנחיות ההלכתיות
כדי להסיק מסקנות ממה שהיה למה שיהיה, מה הבעייתיות שיש בזה ומתי אפשר להרוויח מזה. המושג של חזקה שדיבר על הפרופסור מרצבך הוא הפסוק המפורסם בפרשת משפטים, והנחת היסוד מאחורי ההלכה הזאת שכתובה לפניכם היא ששור הוא חלק מהחברה האנושית. משתמשים בשור כבהמת מסע, כבהמה שאוכלים את בשרה, והיא מסתובבת בין האנשים, היא לא כלואה במכלאה, מתוך הנחה שהשור לא יעשה כלום לבני אדם. ומה קורה אם הוא כן עושה והוא רוצח אדם? בעל השור נקי. ואם שור נגח הוא מתמול שלשום, אם השור הזה נגח פעמיים, והוא עד בי ועליו ולא ישמרנו, והמית איש או אישה, השור יסכל וגם בעליו יומת, מכיוון שהבעלים היה צריך לצפות שהשור ייגח גם פעם שלישית. כלומר, מה שהיה הוא שיהיה. האם אנחנו באמת יכולים להסיק מסקנה מזה ששור נגח פעמיים, שהוא ייגח פעם שלישית? אז כמובן אפשר לומר, תשמע, שור זה לא סיפור גדול, תשחט אותו, אל תיקח סיכונים. הגמרא אומרת אבל שכמיתת בעלים כך מיתת השור, להרוג שור זה דבר רציני, לא הורגים אותו סתם כדי להיות בטוח, ולכן ההלכה שאנחנו צריכים, אין לו שמירה אלא סכין, כן, והוא עד בבעלה ולא ישמרנו, זה לא פשוט. עכשיו, איזה מסקנות אנחנו מסיקים מהפרשה של שור המועד? אז יש בזה המון המון דברים, ממש בכל הליכות החיים, אין כמעט תחום הלכתי שהרעיון של חזקה לא נמצא בו, אבל ניקח דוגמה אחת. ונלמד את הדוגמה הזאת ונלך איתה. נשא אישה ושהה עמה 10 שנים ולא ילדה, אינו רשאי לבטל, ולכן הוא צריך לקחת אישה אחרת. אבל השאלה האם היא עקרה? אולי לא. יכול להיות שהאישה הזאת היא בת בנים, כלומר היא לא עקרה, אלא שלא זכתה להיבנות ממנו, ביניהם. לא הייתה זכות שהיא תלד, גרשה מותרת להינשא לאחר, ורשאי השני לשהות עם 10 שנים כמו הראשון. אומרת הגמרא, שני כן, שלישי לא. כלומר, השלישי אינו רשאי, ברגע שהיא עברה את זה פעמיים, אנחנו מסיקים שהיא עקרה, ולכן אסור לאדם שמצווה בפריה וריביה לשאת אותה. אומרת הגמרא, מהי שיטת המשנה? שיטת רבי, שחזקה נקבעת אפילו לא בשלוש פעמים, אלא בפעמיים. מאורע שקורה פעמיים, אני אומר שהוא יקרה גם הלאה. רמת המובהקות שלו היא כלום כמעט, אבל תראו מה שכתוב כאן, אולי לגבי, אנחנו צריכים להבין מה שקורה פה, יש דבר שהוא מאוד מאוד מוזר. אישה ששוהה 10 שנים עם בעל, זה לא אירוע אחד, זה שהתה 10 שנים ולא ילדה, זה סדרה ארוכה מאוד של אירועים שהיא לא ילדה. אז היא שהתה עם